You're good, bro? You're good. You're good. Okay. What? Are you okay? Okay. הנה עוד מישהו עם ריסה. וואי, אתה מרגיש כל הגוף שלך לחץ, אחי, זה משהו מטורף. בסוף אני אגלה שאני אדבר למצלמה ואף אחד לא שומע אותי. יואו. שווה כל שקל, חבר'ה. תבינו מה המצב שלי. רק כשאתה רואה אותם, אתה קולט באיזה מצב אתה נמצא, אתה מטורף. נראה לי אנחנו מתכוננים לנחיתה. אתה עושה ראש. מה, הסיבוב הזה הרג אותי. Happy? Huh? I speak English, very nice. Happy. Happy. Hey! Thank you. You're welcome, brother. Bye bye. Bye, thank you very Long much. Long live Israel from Georgia. Bye bye. Thank you very much.